היי לכולם, תודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. איזה כיף, היום אני רוצה לדבר איתכן על כל מה שצריך לדעת לפני שמזמינים מאסוס. האמת שאין יום שאני לא מקבלת הודעה באינסטגרם. לרה אפשר להסביר איך מזמינים, לרה איך עושים את הטריק של האמרה משקלים לרובל, האם זה לא מסוכן, האם זה לא זה. מלא שאלות, למרות שהעליתי על זה סטורי ושמרתי את זה בהיילייטס ועשיתי צילומי מסך, עדיין יש מלא שאלות והחלטתי לצלם לכן משהו ככה יותר מפורט. אני כמובן אקפיץ לכם פה צילום מסך עם כל השלבים שאני עושה. אני קודם אדבר באמת על ההמרה, משקלים לרובל, ואז אני אתן לכם עוד קצת מידע למקרה שאתן ככה חדשות באסוס ובא לכם לדעת עוד פרטים לפני ההזמנה. אז למי שלא יודעת, ברגע שמשנים את המיקום מישראל לטורקיה ומשנים את המטבע לרובל, זה מוזיל את העלות של הפריט ואפשר לחסוך בכל הזמנה באמת עשרות שקלים, שזה סופר שווה ולמה לנו לשלם יותר. אז אני נכנסת לאפליקציה, כמו שאפשר לראות, זה המשתמש שלי, אני נכנסת להגדרות, כרגע זה על ישראל ועל שקלים כמו שאתן רואות. הכנתי לי פה כבר סל קניות של שלושה פריטים, אפשר לראות פה מגפיים, שני סריגים, סך הכל זה יוצא 445 שקלים. אני ממליצה לכן עכשיו ללכת לשמור בעצם את כל הפריטים, כי ברגע שאנחנו נשנה את המיקום לטורקיה, הסל שלנו יימחק. אני עושה באמת צילום מסך כדי לזכור את המחירים והולכת שוב פעם להגדרות. פה למעלה בצד ימין, הגדרות, שופ אין, אני משנה לטורקיה. עוד פעם הולכת להגדרות ומשנה לרובל. זהו, כרגע החשבון שלנו כאילו נמצא בטורקיה ובמטבע רובל. חוזרת לפריטים שאהבתי והנה הפריטים ששמרתי אותם עוד פעם. מוסיפה לסל. והנה הסל שלי עכשיו, סך הכל זה יוצא 7,970 רובל. אל תבעלו מהמספר, עכשיו אנחנו נלך לבדוק כמה בעצם יוצא לנו כל פריט. יש אפליקציות שמיועדות להמרה, האמת שאני פשוט כותבת המרה מרובל לשקל בגוגל, ויש פה את האתר הזה שקוראים לו המרה, ואני בודקת פה, יש כאלה שיותר נוח להם באפליקציה, יש כאלה שיותר נוח להם באתר, באמת תעשו מה שאתן חושבות שיותר נוח לכם. אני בודקת פה באמת כמה המחיר, אז המגפיים 2,690 רובל, אני מזינה את זה פה, ובודקת כמה זה בשקלים. בשקלים זה 117, במקום 150, אתן רואות? במקום 150, אני מסתכלת בצילום מסך שעשיתי, כבר חסך לנו 33 שקלים. אוקיי, אני חוזרת עוד פעם לאפליקציה, בודקת כמה עולה הסריג, 2,390. אז הסריג יוצא 104 במקום 135, חסך לנו עוד 30 שקלים. אחרון חביב, הסריג הזה, 2,890, שוב פעם הולכת להמרה. כותבת פה 2,890 וזה יוצא 126 שקלים במקום 160 שקלים. כדי להיות בטוחה כמה זה חסך לי, אני רוצה לשים את כל הסכום, 7,970, 347 במקום 445. זה חסך לנו כמעט 100 שקלים, וכמובן אני עדיין יכולה להשתמש בכל הקודי קופונים יש לנו. יש קוד הנחה קבוע לישראל של IL17, בעצם זה נותן 17% הנחה על פריטים שהם לא במבצע. מה שאני לקחתי פה לא במבצע, אז זה יעבוד עליו. קודם כל אני רוצה להראות לכם, אני לוחצת על צ'ק אאוט. ועכשיו לכל מי שככה דואגת שזה יגיע לטורקיה, יש פה Deliver To ואת טורקי אני משנה לישראל. ויש פה כבר את הכתובת שלי שכמובן טשטשתי. פה יש לנו פרומו או סטודנט קוד, ופה אנחנו מכניסות את ה-IL17 או כל קוד אחר שיש לנו להנחה. זה כרגע הקוד שיש לי, אז אני עושה IL17, Apply Code. וירד לנו עוד 1,354 רובל. מה שאומר שסך הכל יצא לנו 6,615. אני רוצה עוד פעם לבדוק כמה זה יוצא. 288 במקום 455. באמת, בשתי דקות חסכנו יותר מ-150 שקלים, זה סופר שווה.
וזהו, למי שככה פחות מכירה, יש פה את הפיימנט, אפשר לשנות מפייפל לכרטיס אשראי, כמו שמכניסות את הכרטיס אשראי ומבצעות את ההזמנה, ואז עושות continue with paypal. אני לא אמשיך עכשיו כי אני לא הולכת לבצע את ההזמנה, אבל זה באמת ממש ממש פשוט, מכניסים כתובת וזה מגיע תוך שבוע, 10 ימים, גג שבועיים מהניסיון שלי. עכשיו עוד דבר קטן לגבי ההמרה לרובל, אני יודעת שהרבה פעמים בנות שואלות אותי, רגע, אבל בחברת אשראי אחר כך יש את ההמרה וכל העניינים האלה, זה לא לוקח לך הרבה כסף? אז אני קודם כל ממליצה לכל אחת לבדוק בכרטיס אשראי שלה כמה אתן הולכות לשלם על זה. אצלי הכי הרבה ששילמתי זה משהו כמו 10 שקלים, אז כמובן זה עדיין יותר משתלם מלשלם 100-150 שזה חוסך לי, אז זה משתלם. בדרך כלל הסכום שלוקחים על ההמרה הזו לא אמור להיות גבוה, אז אם הוא גבוה אצלכן, תבדקו את זה, זה לא אמור להיות ככה. עוד כמה פרטים ככה שחשוב לי להדגיש לכן, יש משלוח חינם לאסוס בקנייה מעל 32.39 פאונד. אם אתן לא מגיעות לסכום הזה, עלות המשלוח הוא 10 פאונד, שזה לא כזה זול, אז הרבה פעמים אפילו כדאי להוסיף איזושהי חגורה או כובע, משהו זול כזה, אז המשלוח הוא בחינם וזה הרבה יותר משתלם, ואתן עדיין מרוויחות עוד פריט, לפעמים זה אפילו יוצא יותר זול מלשלם 10 פאונד נוספים על מה שכבר הוספתן לסל. בנוסף יש חברות שלא שולחות לארץ, ככה חשוב שתדעו, כמו פול אנד בר, מנגו, נגיד אדידס ונייק, אני יודעת שיש פריטים שהם כן שולחים ופריטים שהם לא שולחים, אז אל תתבאסו, תבדקו לפני, סטרדיווריוס לא שולחים, UGG אני יודעת שלא שולחים. קיצר, יש חברות כזה שבגלל שהם פה בארץ גם לא שולחים אותם. וכמובן גם לגבי מיסים, בקנייה מעל 75 דולר, כמו שאתן יודעות או לא יודעות, צריך לשלם 17% מע"מ ברגע שה חבילה מגיעה לארץ. אז קודם כל, אם זה מעל 75 דולר ואת מוכנה לשלם את הסכום, אז זה סבבה, כל התהליך הוא מאוד פשוט, אסוס שולחים לך לינק, את משלמת, משחררים לך את זה, ובאמת בלי שום בעיה זה עובר ממש חלק. אבל אם לא בא לך להגיע למצב שאת משלמת אקסטרה כסף, אז שימי לב שאת לא עוברת את ה-75 דולר. מה שאני עושה בעצם זה ברגע שאני בונה לי את הסל קניות וכבר המרתי לרובל, אני בודקת כמה זה יוצא בהמרה לדולר, כמו שעשינו את ההמרה מרובל לשקלים, אני עושה המרה מרובל לדולר אמריקאי. אני לוקחת כזה כעירבון מוגבל עוד כמה דולרים, כי אם עכשיו הדולר יותר נמוך ועוד שבועיים כשהחבילה תגיע אליי הוא טיפה יעלה, אני לא אקח את הריזיקה שזה כבר יחצה את ה-75 דולר. אז אני ממליצה שזה יגיע ל-70-72 דולר כדי לא לקחת את הסיכון, ואז לא תצטרכו לשלם שום דבר. ואם בכל זאת יש לך ככה עוד פריטים שאת רוצה ואת לא יכולה לחכות ועשית הזמנה באמת עד 75 דולר, את יכולה פשוט להזמין על מישהו אחר בבית שלך, נגיד על שם אחותך, על שם אמא שלך, ואז זה כבר שתי חבילות נפרדות, זה שני אנשים שונים, תשימי מספר טלפון שלהם עם השם שלהם, וזה יהיה שתי חבילות שונות ולא תצטרכו לשלם מכס. אם את גרה לבד ואין לך על שם מי לשים את החבילה, את יכולה לפצל את ההזמנה ובעצם לבצע שתי הזמנות ולדאוג שיעברו 72 שעות בין הזמנה להזמנה, אחרת הם יכולים לאחד לכן את ההזמנות ותצטרכו לשלם את המיסים. ודבר אחרון שאנחנו נתקלות בו לא מעט, כי בכל זאת זו חנות אינטרנטית ולפעמים אנחנו לא אוהבות את מה שמגיע, החזרות. האמת שגם מבחינת החזרה זה מאוד מאוד פשוט באסוס. קודם כל, השקית שבה קיבלתן את כל החבילה, אפשר להפוך אותה ויש שם מדבקה כזו, ואתן יכולות לשים שם את הפריטים שאתן רוצות להחזיר ולסגור את השקית, ככה שאתן לא צריכות לדאוג לקופסה, לשקית, לכל דבר אחר. השקית של אסוס תעשה את העבודה. יש מדבקה בפנים עם הכתובת, אז גם לזה אתן לא צריכות לדאוג, אתן פשוט מדביקות את המדבקה על השקית והולכות עם זה לדואר. בעיקרון אתן צריכות לשלם על המשלוח שאתן מגיעות. אני יודעת שאם את מזמינה דרך פייפל, אז אפשר לדרוש את הסכום בחזרה ברגע שמרים את הקבלה, אז מהבחינה הזו נראה לי עדיף להזמין דרך פייפל. האמת שאני בפעם האחרונה שהזמנתי לטל כמה חולצות שלא התאימו לו, אני פשוט מכרתי אותם, יש קבוצה של אסוס ישראל בפייסבוק, פשוט מכרתי את החולצות האלה במקום להתעסק עם כל העניין הזה של ההחזרה, כי זה כן קצת קדר, אני מודה. ושתדעו שאם אתן מחזירות את הפריט, אז עד 28 ימים בעצם אתם מקבלות זיכוי לכרטיס אשראי שלכן, ואם זה בין 29 ימים עד 45 ימים אתם תקבלו זיכוי לאתר, וכל ההחזרה הזאת קורית תוך 14 ימים בערך, כאילו עד 14 ימים. האמת שבפעם האחרונה שהגיע לי מוצר שטיפה היה פגום, החוויה שלי עם השירות לקוחות של אסוס הייתה ממש מוצלחת, הם החזירו לי את הכסף תוך 24 שעות ואפילו לא ביקשו שאני אחזיר להם את הפריט, שזה משהו שלא תמיד מתאים לאסוס, כי אני זוכרת שבעבר שמעתי סיפורים קצת פחות
פחות נעימים, כאילו הרבה יותר התעסקות, חייב להחזיר כל דבר, אבל באמת המוצר הגיע פגום והם פשוט עשו לי את החיים קלים והחזירו לי את הכסף בלי שום בעיה. אז ככה, באמת שהחוויית קנייה שלי מהאסוס היא די מוצלחת, אני קונה מהם לא מעט. אם אתן ותיקות פה בערוץ, אתן כנראה רואות את זה בכל הוולוגים האחרונים, את כל ההזמנות שעשיתי באסוס. אם אתן חדשות פה, אתן יכולות ללכת להציץ בוולוגים ובאמת לראות את כל ההזמנות שאני עושה, אני עושה הרבה. וזהו, אני ממש ממש מקווה שעזרתי לכן, שזה היה מספיק מפורט. אם יש לכן שאלות, אל תעססו לשאול אותי פה בתגובות, כדי שכולם יראו, בבקשה תעשו את זה פה ולא באינסטגרם בפרטי, כדי שבעצם אם יש למישהי גם שאלה היא תוכל ללכת לתגובות ולהסתכל. אם אהבתם את הסרטון, כמובן שאני אשמח שתשאירו לייק, תשאירו תגובה, וכמובן כמובן תירשמו לערוץ אם אתן במקרה חדשות פה. אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.